שלום וברכה לכולם. אז בעזרת השם אנחנו נדבר על עניין של ברית המילה. בפרשה שלנו כתוב, אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים כי הנה נדידה דבותה תטמא, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. אז בעזרת השם נראה איזה חידוש נפלא בעניין הזה של ברית מילה. אתם יודעים, שבוע שעבר דיברנו על סוד המספר 8, יצא משהו מרתק ביותר. סוד המספר 8 זה סוד מעל הטבע, ושבע זה הרוחניות בתוך החומר, שמונה זה מעל הטבע, לא סתם ביום השמיני ימול בשר עורלתו. היום אנחנו נראה ממד נוסף רוחני שיש למספר 8. מה העניין הזה של המספר 8? דומה למה שדיברנו, אבל מדברי האור החיים הקדוש. בא האור החיים הקדוש ואומר, למה דווקא ביום השמיני ימול בשר עורלתו? התינוק נולד, תן לו יום יומיים להתאושש ותעשה לו ברית מילה. למה אתה צריך לחכות עד היום השמיני? הוא מביא כמה פירושים, אני אתמקד בפירוש אחד שלו. אומר האור החיים הקדוש, המדרש אומר דברים רבה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו רק ביום השמיני, כיוון שיש לו רחמים על התינוק כדי שיהיה בו כוח. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מה הוא רוצה? שמרחם על התינוק, רוצה שיהיה לו כוח. אז איזה כוח יהיה לו ביום השמיני? נשאלת השאלה, איזה כוח יש לו ביום השמיני יותר משאר הימים? אז אולי אתה רוצה שיהיה לו כוח? אז תחכה חודש, הרי ידוע שחודש יוצא מכלל נפל. אז תחכה חודש, מה אתה מחכה? אנחנו חכה רק על זה עד היום השמיני. אתה רוצה כוח? אלא ודאי, מה, איזה כוח? יש כאן כוח רוחני. איזה כוח, יפה מאוד שמואל. העניין הזה, אומר הרב, האור החיים הקדוש, מי גילה סוד זה למדרש שיש כוח רק אחרי 8 ימים? אומר האור החיים הקדוש, שהזוהר הקדוש כותב שדווקא ביום השמיני, אתה יודע למה? שתעבור עליו שבת קודש. תעבור עליו שבת קודש, יקבל נפש חיונית הנשפעת בשבת, ויהיה בן קיימה. זאת אומרת, בלי שמירת השבת לא יהיה בן קיימה. תראו מה זה, השתבר שם מורך קדוש ברוך הוא רוצה שכבר התינוק כבר יזכה שתעבור עליו הברית מילה בשבת. אומר המדרש, עד שבא השבת היה עולם רועד ורופף, בא השבת התחזק העולם. אז אומר אורך עם הקדוש, כשם שבא השבת התחזק העולם, ככה בא השבת התינוק מקבל כוח, מתחזק. מה הפירוש של הדברים שלו? בוא נהן עוד קצת בתוך העומק. אומר הזוהר הקדוש, ברית קודש היא מידת היסוד. מה זה מידת היסוד? צריך לדעת ששמירת הברית זה היסוד של האדם. כמה האדם חשוב שישמור את קדושת הברית? למה? כי זה כל הקדושה של האדם. זה למה היסוד? מה שבניין יש לו יסודות? ככה צריך לדעת שהיסוד של הקדושה של האדם זה העניין הזה של השמירה של היסוד. גם העיניים. הכל מתחיל משם. והיא מדרגה שמינית מהחוכמה. וכאשר, אומר הזוהר הקדוש, תראו מה אומר, כאשר קורטים את העולה הגשמית, העולה הגשמית, שהיא סוד קליפה הטמאה שנדבקה באדם הראשון לאחר החטא, אחרי שהאדם הראשון חטא, אז באה העולה. לפני זה לא היה צריך עולה. לפני זה היה צריך להיות ברית מילה מעול. אבל כיוון שאדם הראשון חטא, אז נעשה סוג של אוטם. אז מה האוטם הזה יצר? עולה. מה זה עולה? אוטם. אוטם רוחני. אומר הזוהר הקדוש, כאשר קורטים את העורלה הגשמית שיסוד קליפת מאז שנדבקה באדם לאחר החטא, גם למעלה מעבירים מהתינוק קליפות מאוד שנאחזו בו. הבנתם? תראו מה זה סוד של ברית מילה שעושים למטה. שעושים למטה, זה לא סתם איזה עוד שרת עורלה. זה עורלה שמסירים מהתינוק למעלה. מורידים מעליו כל מיני קליפות טמאות. אומר הזוהר, ובזמן שעם ישראל מתכנסים למטה בעולם הזה לעשות ברית מילה, הקדוש ברוך הוא מכנס כל פמליה של מעלה, ויש גילוי גדול להסיר מכל עם ישראל את הקליפה העורלה, והיא נדחית משורש נשמות עם ישראל. זאת אומרת, כל ברית מילה בעם ישראל, מה היא עושה? היא עושה תיקון גדול לכל עם ישראל כולו. לכן תדעו לכם שכאשר יש אירועים לצערנו הרב כמו פיגועים ודברים כאלה, עושים ברית מילה. ואני זוכר בדידי אבא עובדה, שהבן שלי נולד, היה בדיוק איזה אירוע של איזה אירוע פיגוע, אני לא זוכר בדיוק איזה אירוע זה היה, והיה הרב עמר, הרב עמר שמשמרו ויחייהו, הוא היה זכין שהוא היה סנדק, ושהוא היה סנדק עשו תפילת הרשש, עננו של תפילת הרשש בתוך הברית מילה, שזה דבר תיקון עצום גדול לעשות אותו בעניין של הברית מילה. זכינו, באמת אני זוכר שאחרי זה היה שקט. זה היה תקופה של הושענה, זה היה הושענה רבה, ולפני זה היה איזה רוח חבלני שהיה, ועשינו את התפילה הזאת של הרשש, זה היה גם בסוכה, זכינו לעשות גם בסוכה את הברית מילה. וגם הרב אמר היה הסנדק, וגם עשה תפילת הרשש,
אז בכלל, ברוך השם, זכינו, באמת היה אחרי זה תיקון גדול לכל העולם כולו, היה איזה שקט. למה צריך לדעת? זה סוף ברית מילה, עושים למטה, עושים תיקון גדול למעלה, שאנחנו אפילו לא מבינים. עוד אומר הרב, שאדם מכניס את בנו בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום, שכל אחד יזכה בזה בעזרת השם, הרי זה כמקריב קורבן, כיוון שבעשרת העורלה הוא מכניס את התינוק, תחת כנפי השכינה. ולכן, שמקריבים קורבן, איך צריכים להקריב קורבן? בעצבות? איך צריכים לעשות? בשמחה. לכן שעושים ברית מילה, תמיד תראו את האבי הבן, שמח. סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב. נכון? גם אומר את זה. סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב. אומר הרב, וכשם שעל הקורבן נאמר, ומיום השמיני ועלה, ירצה לקורבן ישר להשם. קורבן, אי אפשר להקריב קורבן בין יום אחד. אין דבר כזה. גם לא בין יומיים. כמה צריך, שמואל, כמה צריכים שיהיה זה לקורבן? קורא בתורה, ומיום השמיני ועלה ירצה לקורבן ישר אדוני. מיום השמיני ועלה. למה? גם על הקורבן תעבור השבת. גם על הקורבן תעבור השבת, רק מיום השמיני ועלה ירצה לקורבן. אומר הזוהר הקדוש, אז גם קורבן המילה רק מיום השמיני ועלה. ולכן צריך תעבור שבת שהיא מידת המלכות ואז ירצה לקורבן. אבל עד כאן מה שנקרא זה דברים ידועים. עכשיו דברים שלא ידועים. ספר זוכר הברית, ספר שחיבר אותו, הגאון רבי יושיהו פינטו, השם ישמרו ויחייהו, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. זה אחד מגדולי הדור באמת בנגלה ובנסתר, ממש, יש לו חידושים נפלאים. היום אנחנו הולכים ללמוד חידוש אחד שלו. הרבה פעמים נכון, אומר לקרוא ספר דברים, עכשיו תשמעו חידוש. תשמע איזה שאלה הוא שואל, שאלה שאני לא יודע איך אנחנו לא שאלנו את זה עד היום. אומר הרב, אנחנו סוף ההגדה של פסח, נכון? אנחנו שיעור אחד על הפסח. סוף ההגדה של פסח, כולנו נשאיר את הפיוט, אחד מי יודע, נכון? כשנגיע לשמונה, שמונה מי יודע, מה כולנו נגיד? שמונה ימי מילה. שואל הרב, ממתי יש שמונה ימי מילה? אני יודע שיש יום אחד, וביום השמיני ועלה. ממתי יש שמונת ימי מילה? ואני אומר לעצמי, שמעת את השאלה, זאת אומרת, איך לא שאלנו את זה? כל אלה סדר, אנחנו קוראים את זה. אף פעם לא שאלנו את עצמת השאלה הזאת. אבל כתוב שמונה ימי מילה. ימי מילה, כאילו שמונה ימי. איזה שמונה ימי מילה? אנחנו מכירים שהיום השמיני. באמת, הסתכלתי מפרשים אחרים, אף אחד לא עמד על זה. מה פרשו? שמונה ימי מילה, הכוונה מהיום השמיני. אבל הרב אומר, לא, לא, אם כתוב שמונה ימי מילה, והפייטן שחיבר את זה, זה לא איזה נעמי שמר, כן, להבדיל, לפפי הבדלות עכשיו, זה הכל, זה פיוט שיסודותו בערי קודש, איך, מי יודע, כל זה, זה הכל ביסודותו בערי קודש. והרב, מה זה שמונה ימי מילה? לא יודע מאיפה הוא מביא, אבל הוא מביא חידוש עצום. אומר הרב, כשם שיש עורלה באיבר הברית, כך יש עורלת הלב שאופפת את התינוק מיום שהוא נולד. לכן נאמר בתורה, ומלתם את עורלת לבבכם. יש עורלת הלב. עכשיו תראו איזה חידוש הרב אומר. אומר הרב, יש עורלת הלב שאופפת כל תינוק מיום לידתו, והיא שולטת בו על כל מידה ממידות האדם. וכאן הוא נכנס לקצת מושג בקבלה, יש לנו בספירות, יש, מהחוכמה, יש לנו, מהבינה, יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד ומלכות. עכשיו הרב מבאר, שהרי מידות החסד והגבורה והתפארת זה הכל מידות נפש באדם. הוא אומר שגם במידות האלה יש לנו עורלה שהיא באה לאטום אותנו. ותראו כמה זה מלמד אותנו מוסר הסכת. כמה צריכים להיזהר מהעורלות האלה. ועכשיו נבין, תראו איך גויים מתנהגים ואיך יהודים מתנהגים. ולמה? הכל השורש הזה של הברית מילה. מהרב למשל, יש את מידת החסד. אז אנחנו עושים חסדים, נכון? אבל יש גם חסד שהוא לא טוב. שזה עורלת החסד. מה עורלת החסד? לעשות חסד עם אנשים רעים ולרחם על רשעים. יש אנשים שאיפהם חושבים שהם מביאים נשק לאחרים או איזה משהו, אז זה חסד. מה זה חסד זה? חסד זה לגרום לאיזה מישהו לבוא לעשות זה, או לבוא להכשיל איזה מישהו, לבוא ולהכשיל מישהו, להגיד לו, תשמע, אני מסיע אותך לזה, לוקח אותו טרמפ לבית קולנוע. מה אתה לוקח אותו טרמפ? לזה, אתה רוצה שכל הנסיעה הזאת שאתה מסיע אותו למקום אסור או לאיזה מועדון, חס ושלום. זה נקרא החסד לרע. זה העורלה של חסד שהיא לא טובה. אומר הרב, הזה שולט על האדם במידת החסד.
או לרחם על רשעים. כתוב שמי שמרחם על רשעים, מה כתוב? סופו שמתאכזר על רחמנים. בסוף הוא מתאכזר על הרחמנים. תראה מה זה. כמה צריכים מאוד להיזהר בעניין הזה. זה? זה במידת החסד. יש מידה הגבורה. מה זה גבורה? להיות גיבור בעבודת השם. אבל יש לה עורלה. מה העורלה שלה? זה להיות בכעס. להיות בפחדים. להיות בפחדים הנולדים מחטאים ואבונות. כאן הרב אומר, אם אדם מפחד, שידע, פחדו בציון חטאים. למה? זה בגלל החטאים שלנו. ובחיים קניאבסקי עליו השם לא היה מפחד. לא היה מפחד, אפילו פעם אמרו לו לגבי העניין הזה של ה... דיברנו על זה, על מלחמת המפרץ. מסכות וזה. אמר להם לא ייפול טיל בבני ברק. מה, כבוד הרב, מה נעשה עם המסכות? אמרנו לכם שבר שעבר, מה להם את המסכות ישמעו לפורים. לא צריך אותם. אחר אמר להם, כן? גם בקורונה, מעולם לא ראו אותו שם את המסכה. היה דברים אחרים שאמרו לו, אבל בעיקרון, פחד לא היה לו. אתה יודע למה? כי הוא יודע שפחד זה בא מהאבונות. אם אין לי אבונות, אין לי זה, אין לי מה לפחד. אם אנחנו פחדים, כנראה שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, כן? אני אומר את זה גם לעצמי. כולנו צריכים לעשות חשבון נפש. עוד אומר, זה מידת הזה, זה מידת הגבורה. יש לך מידת התפארת. מידת התפארת זה צריך להיות ישראל אשר בך את פער. מה העורלה של זה? גאווה והתנשאות. אדם שהוא גאוותן ומתנשא. יש מידת הנצח, זה מה? לנצח את היצר הרע. במקום זה מה אנשים עושים? מה העורלה של זה? לנצח אנשים. לריב עם אנשים כל היום וניצחתי. ניצחתי והנצח. מי אמר ניצחתי והנצח? רבי נחמן, לא אתה צריך להגיד ניצחתי והנצח. כן, היום אנשים לקחו את המושג הזה, ניצחתי והנצח, אני רוצה לנצח את כולם. רגע, עוד מעט. אומר, יש מידת ההוד. ההוד וההדר פעולו. במקום זה מה? אומר, יש עורלה של התבטלות מטופשת בפני אליל שע וגיבורי שקר. תראו, בפילוסופיה היוונית, איך הם מעללים כל מיני אלילים? האל הזה והאל הזה. מה זה הדבר הזה? ואצלנו ביהדות אין דברים כאלה. מה אתה מדבר? או להלל איזה גיבור. סופרמן, עכשיו. אנשים, זה הגיבור שלך. אנשים, זה, בחוץ לארץ, היו ילדים שחלמו להיות סופרמן. אחרי התחיל לקפוץ, בהתחלה התאמן על המיטה, לבדוק אם הוא סופרמן, אחרי זה התאמן מקפיצה מראש הגג, לבדוק אם הוא סופרמן, אולי הוא הצליח גם כן לעוף על איזה משהו. או אחד חושב שיש לו איזה שטיח מעופף עכשיו שהוא יכול, שהוא איזה אלדין שיכול לטוס על איזה שטיח עכשיו, או איזה משהו. אומר הרב, מאיפה כל זה? אומר, כל זה ההורדה שיש להם. תראו אצל הגויים כמה הם חזקים בדמיונות האלה. וולט דיסני הכניס את כל הדמיונות הכי הזויים שיש. לכן במאמר מוסגר אני אומר, וגם הייתי מסכים לילדים שלי לראות סרטים של וולט דיסני. למה? והם הכניסו שם כל מיני מסרים מוטעים והרסניים לילדים. להחדיר את זה בילדים. אתה אומר, מה? זה סרט מצויר. מה זה? אבל מה הילד רואה? איך שמישהו מציק לשני, ואיך האכבר מציק לחתול, ואיך הם רבים ביניהם. מה הילד רואה? מה הוא לוקח בסופו של דבר מהדברים האלה? את כל הדברים, את כל המידות הרעות, את כל האכזריות, את כל הדרדסים. מה שאני מביא כאן, כבוד המקום. קונדסון. מה הילד לא לומד מהדברים האלה? עכשיו להיות עכשיו לעשות מעשה קונדס ולהתחיל להציק לאחרים, אבל הוא הכניס את זה, הרשע הזה, הכניס מסרים מוטים. למה? הם סך הכל ילדים. מה הם רואים בזה? מה יש בזה? והכל זה מסרים כדי להחדיר את זה בילדים. זה ככה היה במאמר מוסגר. כמה צריכים להיזהר מסרטים מצוירים. כן, כן. מסרטים מצוירים, כמה צריכים להיזהר. וזה יש התדברות, אומר. כן? צופיה. נכון, צופיה, הידברות. צופיה, הליכות ביתה. אומר עוד דבר, יש מידת היסוד. בואו נגיע למידת היסוד. חברים, מידת היסוד, יש עורלה של פגם הברית והשחטת הזרע. זה נולד בילד כבר מיום שהוא נולד. לכן אצל הגויים שהם גדלים, אין להם בעיה בפגמים האלה וזה. עוד אומר, מידת המלכות, מה זה מלכות? במקום שאדם יהיה לו בן של מלך וכל זה, מה יש לו? עורלה להיות מה? גסות רוח ורצון להשיג שררה ושלטון ביד חזקה וחמה שפוחה. עם 6 מנדטים הוא רוצה להיות ראש ממשלה וביד חזקה לבנוך ולשפוך וזה ולגזור כל מיני גזרות ועם כל הממשלה שלו הכל ככה בכוח הזרוע ובכוח הזה צריך לבדוק אם עשו שם ברית מילה כמו שצריך, אם בכלל עשו בעניין הזה. אז אומר הרב מידת המלכות
יש לה עורלה של גסות רוח ורצון להשיג סוררה ושלטון ביד חזקה וחמת שפוחה. עכשיו אומר הרב תבינו. באמת, אמרנו, איך פתחנו? למה אומרים שמונה ימי מילה? אומר הרב חידוש עצום. במשך שמונה ימים עד הברית, כל יום שרה מהוולד, עוד עורלת לב, עד היום השמיני. מה קורה ביום השמיני? מה קורה ביום השמיני? ביום השמיני זורה אחור הבינה, שנקראת אם הבנים שמחה, והוא ממשיך רפואה לאדם מכל העורלות. הבנו? שמונה ימי מילה שבתוך שמונת הימים הללו, כל יום ויום עוד עורלה נוסרת מהלב של הילד. למה? עכשיו, דיברתי על זה עם הבן שלי, אז אמרתי דבר אחר, אומר לי אבא, כיוון שהם רוצים ההורים לעשות ברית מילה מהיום הראשון, אז זה הכוונה שלהם לעשות ברית מילה. אז כבר מהיום הראשון כבר מתחיל העניין הזה של הברית מילה. אני זוכר שנולד הבן שלי, אריאל שיהיה בריא. איך שנולד? כבר טלפון לצבי חקק. מי זה צבי חקק? המשבק של הרב עובדיה. כבר טלפון, אחרי הלידה. טלפון לצבי חקק. אני רוצה שהרב עובדיה, שנזכה שיהיה סנדק שלנו. ולא יודע איך השגתי אותו. הבנתי שלהשיג אותם, זה סיפור מההפטרה. סייעתא דשמיא, הטלפון, השגתי אותו, אמר לי, סגרנו את הפרטים. וסייעתא דשמיא, וגם היה פחד, ודאי, אם ילד יהיה לו צייבת, אז אנחנו מפספסים את זה, כל השבוע, תפילות, שלא יהיה צייבת, שזה, אתה יודע, תמיד ילד יש לו קצת צייבת, מלרובין וכל זה. וברוך השם, סייעתא דשמיא, בסוף זכינו שהייתה את הברית מילה שמרן הרב עובדיה, שאתה צייבת קדוש לברכה, זכינו. אז אתה רואה, מהיום הראשון כבר ההורים חושבים, איכשהו נולד, בוא נאיפה נעשה את הברית מילה, איך לתכנן, מה זה, איזה אולם נסגור, איזה קטרינג. אמר לי, הבן, יפה. מהיום הראשון הם כבר חושבים על זה, מבחינת הקדוש ברוך הוא כבר התחילו שמונת ימי המילה. כבר התחלנו את התהליך. וכל יום ויום, אומר הרב ישיהו, כל יום ויום שרה עוד עורלת לב. מהתינוק, שתפך שמו. אומר הרב, שם שיש עורלה פרטית של כל יהודי, כל בן יהודי, כך יש עורלה כללית של עם ישראל, והיא הגלות המשולה לעורלה, המכסה את האור הרוחני של הקדוש ברוך הוא. וכאשר פה למטה עושים ברית מילה, כל ברית שנערכת לילד יהודי, אומר הרב, יוצרת נקב בעורלה הכללית של עם ישראל. ועל זה נאמר, קרבה אל נפשי גאלה. מה זה קרבה אל נפשי גאלה? אנחנו מתקרבים לגאולה. אור הגאולה נקרא אור היום השמיני, אור של אליהו הנביא, שהוא הגואל האחרון. למה? אומרים חז"ל, במדרש שמונה שמות נקראו לו למשיח. ינון, השם, צדקנו, צמח, עצמח דוד, מנחם, דוד, שילו ואליהו. ינון, אחרי שעולה עליכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול, הגדול והנורא. אומר הרב, עכשיו איך פתחנו? ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. שואל הרב שאלה עצומה. אומר, למה כתוב ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי? לא מספיק חי אחד? אמרנו דמי, זה דם פסח ודם המילה. אז היה מספיק להגיד, ויבוא עליך ואיך בוססת בדמייך, ואומר לך בדמי חיי. מה זה, זה למה פעמיים? אומר הרב, יש ואומר לך בדמי חיי בגאולה של מצרים, בזכות דם הפסח ודם המילה. ויש לך גאולה עתידה, זה המדרש, לשון המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, בזכות דם המילה ובזכות דם הפסח נגאלו ממצרים, ובזכות דם הזה עתידים להיגאל בסוף מלכות רביעית. בזכות כל הברית מילה שאנשים עושים במסירות נפש אדירה, שעושים את המסירות נפש לעשות את הברית מילה, ממש זה כמו קורבן, בזכות זה הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. וגם הגאולה כתוב, כך גאולתן של ישראל מתחילה כמעה כמעה עד שהיא הולכת ורבה. תראו מה זה העניין הזה של הברית מילה. אספר לכם איזה סיפור עוד מעט, אבל נסיים, יהי רצון בעזרת השם שנזכה שבאמת גאולתן של ישראל תבחין כמעה כמעה בעזרת השם בקרוב, אמן ואמן.